כולנו יהיה לנו רק בריאות. חושבת שעם הזמן יותר ויותר מכירים, וזה בעצם כל המטרה של היום הזה. אני תמיד אומרת, אנחנו, אין לנו שום שליטה, ואנחנו לא בוחרים את מה שיקרה לנו בחיים האלה. אבל אנחנו כן בוחרים את מה שאנחנו הולכים לעשות עם זה. ואת הדרך שבה אנחנו בוחרים, לקחת את הדבר הזה ולעשות איתו מה שאנחנו רוצים. על זה כן יש לנו שליטה. ואתם הדוגמה הכי טובה על זה, ומגיעות לכם מלא, מלא, מחיאות כפיים. שלוש, שתיים, אחת, בהצלחה! איזה אלופים.